ראינו שאני מדברת עם חברה שלי, ואני באמצע גם לאכול פסטה. לא שומעים אותך, אליאנה. רגע. אוקיי, אז סתם משעמם לי באמצע שאני מדברת איתה. רציתי לעשות סרטון, ואני אראה לכם כמה די. טוב, אז המשכתי, אמרתי לחברה שלי להיות יותר בשקט. אני אראה לכם את הדברים שיש לי. הדבר ראשון, ממלכת הסקווישים שלה, קניתי משהו, אבל לצערי הוא נפל לו הדבר הזה שעושה ככה. אז אני עדיין שומרת אותו כי הלבובו מה זה חמוד בהחלט. יש לי אותו שהיום חברה שלי עשתה לי הזמנה והיא הביאה לי אותו. זה נידו. כן. יש לי פה את הבננת קרח נעימה ברמות. נעימה. יש לי גם את איך קוראים לזה? החלב אורביז. יש לי את הנידו כוכבים. כדור כוכבים, כאילו נידו. יש לי את הדבר המיוחד הזה שבפנים יש בו מים. בקיצור, כאילו לרוב אומנות את זה. היום גם קיבלתי את זה. זה אורביז שחברה שלי מרוב שהיא עשתה מול לחיצות ככה עם אורביז, אז הכל התפנצ'ר לה, כל האורביז, אבל זה לא מה היא הביאה לי אותו, כאילו זה לא התפנצ'ר, פשוט זה נהרס האורביז. כן. יש לי את זה, יש לי את זה, מה שקורה לך? תראה. אתה רואה פה משהו? רגע, כמעט סיימנו את הסרטון אז כמעט ביי. טוב, זהו, סיימנו עכשיו את הכל בפנים, את הכל, את כל הדברים, ככה בפנים, שם שדר ועידן נשחק.